وانا كلاتش فوق كبر زاد לא, אני מדבר הקלאץ' פה כמו אבן. זה לא רלוונטי, אבל תצא שם אלה, אתה פה יוצא ושם אתה לא יוצא. תצא מכל מקום קצת, הבנת? פה כן. אתה יוצא ושם אתה לא יוצא. יאללה, צא החוצה, יאללה חברים, נסוע מהר הלוך לא חזור. כל הקלאץ' באמת, זה שקרים שלו. לא, אצלי זה... לא להוריד רגל ימין, לא להוריד רגל ימין, תרים אותה למעלה. כן. יאללה, סע אחריהם. אין בעיה. חבר, בוא אליי.